אם שם המשפחה שלך היה אקה, אז היו קוראים לך אקה ויש. אם שם המשפחה שלך היה סנד, אז היה אפשר לאכול אותך, כי היו קוראים לך סנד ויש. אל תחזירי אותי למקום הנורא הזה. אני מתחננת בפנייך, גברתי הנחמדת. קודם כל, אני לא גברת. והיא גם לא כזאת נחמדת. איזו טיפשה אני. סוף סוף את מדברת לעניין. נו, קרה משהו? כן, השתנית. באמת? כן, את אפילו יותר מכוערת ממה שהיית קודם.